מה התחדש בתחום הזה של אנשים עם מוגבלויות בקהילה? אנחנו כאן במכון הישראלי לדמוקרטיה הצבנו כיעד לטפל באופן כללי בזכויות אדם ביהדות, בנוכחות שלהם בתוך השטח של החיים הציבוריים, ובפועל אנחנו אומרים אמירה שכשמטפלים בחברה, מטפלים בדמוקרטיה, מטפלים בבני אדם, מטפלים באנשים. אנשים עם מוגבלויות קודם כל אנשים. וכשאתה מטפל באנשים, אתה מבקש להכניס למעגל כל מי ששייך, וכולם שייכים. בשנה האחרונה טיפלנו בשתי סוגיות מאוד מאוד רציניות. אחת, באנשים שמלווים בכלבי נחייה, שביקשו להיכנס לכותל המערבי, מצאו מחסום כי בעלי חיים לא נכנסים לכותל. בעבודה מאומצת של עבודת מחקר, עבודת התמאה ועבודה מול רב הכותל, סופו של דבר הגענו לתשובה, לפתרון. היום כל אדם עם כלב נחייה יכול להגיע עד לאבני הכותל. תיקון מספר אחד. אנחנו מטפלים כמה חודשים בסוגיה שהיא מאוד מביכה, במעמדם של אנשים שאינם מדברים בשפה ורבלית אלא בשפת סימנים. האם הם מתקבלים כשווי מעמד בחברה הדתית, במערכת חיי הנישואים? האם הם מתחתנים כשאר בני אדם, או שבגלל היותם דוברי שפת סימנים הם נחשבים למשהו אחר? בסוגיה הזאת אנחנו בעיצומה של בדיקה וטיפול. אנחנו פועלים עם הרבנות הראשית כדי לשנות את הפוזיציה, מעמדם של אנשים חרשים שווה ערך לכל אדם בקהילה. והנושא של השנה, אנשים עם מוגבלות שכלית והתפתחותית, להוציא ממוסדות ולהכיל בתוך קהילות, בבר מצווה, בזוגיות, בתאים משפחתיים, כל הארגונים החברתיים, והמכון פועל בשיתוף ידיים, בשילוב עם כולם, לראות מה אנחנו יכולים לעשות כדי לראות את הפנים של האדם שחי איתנו ובסביבתנו.